כאשר מיקה פנתה אליי אתמול וביקשה אותי לעמוד כאן אל מול מותו של יגאל, ידעתי שזה לא נכון, זה לא צודק, זה לא בסדר. שאני המבוגרת בלמעלה מעשור שנים אספיד את יגאל, איש שזכה לחסד, לכישרון, לאהבה, למשפחה, לילדים, ועדיין יש לו מה לומר, והוא איננו. אני סופגת את כל הסיפורים והחום מכולכם בימים האחרונים, ומפנימה משהו שאולי שכחתי בשנים האחרונות. הוא היה איש מרגש, שחצה דורות ופילח לבבות, ונגע בכל כך הרבה אנשים עם הסיפורים המסופרים, הארוכים, שבאמת כולם רצו רק לשמוע עוד מהם. עם המלודיות הקליטות, עם התאווה לחיים, עם אוסף הבדיחות הבלתי נגמר, עם הרצון לעזור ועם העניין האמיתי בכל מי שנקלע לדרכו. הוא היה נדיב, נדיב באהבה. אני אוהבת אותך, אבא שלי. אתה חסר לי כבר הרבה זמן, ותחסר לעולם. יש לי בלב ציפור קטנה, והיא עושה לי סיפורים.